כל היופי הזה זה עבודה קשה, חברים. עכשיו אני עושה לה הרמה, אחר כך אנחנו עושים החלקה, ותראה אותה במהלך היום, איך השיער נראה, איך זה מרגיש עם התוספות. איך מרגיש תוספות? שלם. איזה כיף לא מרגיש. כמה זמן את עם התוספות כבר? 3 שנים, 2.5. ונוח לך איתם? מאוד. לא מפריעות לך לא כלום, מרגישים. מגרדות, כלום? לא, כלום. אין צורך במילים, אחי, יש דברים שהשתיקה יפה עליהם, אין מה לעשות. איך אנחנו הולכים לראות את השיער שלה בסוף? יותר מהחלק, יותר בריא? היא באה כבר עכשיו עם שיער שהוא יחסית בריא, אבל הוא לא נעים כל כך, אנחנו גם נסתפר טיפה, נוריד צרופים, אנחנו נגרום לשיער להיות יותר חלק, יותר בריא. את המילוי כבר הצמידים עושים, היא עושה החלקה לטלטלים, אל תראו אותה ככה, שלמות זה עבודה קשה להגיע לשלמות. פה יש לה גם את הטלטלים שצמחו, שחייב לחדש אותם, ותראה הצמידים אחרי הרמה איזה יופי, לא רואים כלום, מטורף. בהחלקה עוד יותר בהחלקה הכל תסתיר את זה. ישתלב עוד יותר. אני חושב ש90% מהבנות אצלנו עושות גם החלקה וגם צמידי שיער. צמידי שיער מאוד משתלב טוב עם החלקות, זה עובד טוב ביחד, זה משתלב טוב, ככה את יוצאת אחרי מקלחת ולא עושה.